שלום וברוכים הבאים לתוכנית השמרנות הצעירה. אני רן בריו, ובתוכנית שלי אדבר על הגות פוליטית, משפטים, כלכלה, ימין ושמאל, דמוקרטיה, חירות מול שוויון ועוד. אתם מוזמנים למצוא אותי באפליקציית הפודקאסטים הנפוצות, וכמובן גם בפייסבוק, ביוטיוב, בטוויטר ובאינסטגרם. אני מקווה שתהנו. והיום בתוכנית נדבר על דמוקרטיה. דמוקרטיה, מילה שאמורה להיות כל כך חיובית, יוצרת לפעמים הרבה מתחים בישראל. אני אנסה להסביר בעצם מה הדעות השונות, איך הימין לפעמים תופס דמוקרטיה, איך השמאל תופס דמוקרטיה, האם ההבדל הוא כל כך חזק, האם הוא קיים, ומה קורה בישראל מבחינת הדמוקרטיה שלנו. אז בואו נתחיל קצת עם הגדרות. אם אנחנו נפתח מילון וננסה להבין מהי דמוקרטיה, למשל מתפקיד דקשניורי.קום, נראה שלדמוקרטיה דמ זה הדבר הבא. government by the people, exercised either directly or through elected representatives. באופן פשוטה, זה ממשל שהוא על ידי העם, שמבוצע באופן ישיר או על ידי נבחרים. דמוס עם, קרטוס, שלטון. זה הפירוש המילולי של דמוקרטיה. אבל אם אנחנו נסתכל על מקומות אחרים שרוצים להגדיר דמוקרטיה, למשל איך האו"ם רואה דמוקרטיה, לפי האו"ם, אני מצטט: democracy is a universally recognized ideal and is one of the core values of the United nations. מבחינת האו"ם, דמוקרטיה זה אידיאל מוכר אוניברסלי. אמר ההוגה הצרפתי מונטסקיה שכתב את הספר "רוח החוקים", הוא בעצם הראשון שדיבר על הפרדת הרשויות, הוא אמר כך, ואני מצטט: "אף כי לכל המדינות יש את אינטרס הקיום, לכל מדינה יעד מיוחד. הם המקרים הפרטיים בהם מיושמת התבונה האנושית, המיוחדת לכל מקום, בהתייחס להיסטוריה, הדת, התרבות, האקלים וכדומה. החוקים צריכים להיות מותאמים לעמים, כך שאין אפשרות שמערכת חוקים אחת תתאים לאחרת. סוף ציטוט. כלומר, מונטסקיה בעצם אומר שנכון שכל מדינה רוצה להתקיים ויש דברים שהם משותפים לכל המדינות, אבל בעצם לכל מדינה יש גם משהו שמיוחד מאוד מבחינתה. למשל, חוקים שמשתנים בגלל האקלים. גם בישראל יש לנו חוקים שמשתנים בגלל האקלים, או חוקים מיוחדים לנו בגלל האקלים. למשל, כל מי שיש לו חצר ורוצה להפעיל את הממטרות, מתבקש לעשות את זה בשעה מסוימת, כדי שזה לא יהיה בזבוז מים. אז אם האקלים משלם, משנה לי את החוקים, בוודאי שהתרבות, הדת, ההיסטוריה וכן הלאה, תשנה לי את החוקים של המדינה. לכן נוצר לי פה איזשהו מתח בין ההגדרה המילונית, כן, דמוס קרטוס, שלטון העם, שלטון של האנשים שמבוצע באופן ישיר או על ידי נציגים, לבין ההגדרה שדמוקרטיה היא אידיאל, מוכר ואוניברסלי. למעשה יש לנו שתי הגדרות של דמוקרטיה, יש לנו דמוקרטיה במובן הפורמלי, ויש לנו דמוקרטיה במובן המהותי. זה השיח שקיים היום בישראל. למשל, המכון הישראלי לדמוקרטיה אומר כך: דמוקרטיה במובן הפורמלי זה דמוקרטיה כצורת ממשל. דמוקרטיה כצורת ממשל זה דמוקרטיה ניהולית שמדגישה את הכללים הצורניים ודרכי הניהול האופייניים לדמוקרטיה. לעומת זאת, הם מגדירים דמוקרטיה במובן המהותי בתור דמוקרטיה של ערכים והשקפת עולם. דמוקרטיה במובן המהותי פירושה מערכת של ערכים שבמרכזה עומד האדם. עכשיו אני חלילה לא נגד ערכים או נגד זכויות אדם, אבל זה מעניין אותי שאנשים מסוימים מסתכלים על דמוקרטיה במובן הזה. או אם אני צריך לשים את התפיסה הנקרא לזה לצורך העניין ימנית מול שמאלנית של מהי דמוקרטיה, נראה שהימין מסתכל על דמוקרטיה במובן פרוצדורלי, בזמן שהשמאל מסתכל על דמוקרטיה במובן מהותי. אז אם אנחנו נשים ערך מול ערך, נראה שהימין מסתכל על דמוקרטיה בתור זכויות שהן פוליטיות, בזמן שהשמאל יסתכל על דמוקרטיה כמשהו שאמור לחזק את זכויות האדם. בדמוקרטיה פרוצדורלית השלטון נקבע על ידי העם. בדמוקרטיה מהותית השלטון אמור לקדם ערכים. בדמוקרטיה פרוצדורלית העיקרון החשוב הוא עקרון הכרעת הרוב. בדמוקרטיה מהותית הדבר ה... נקרא לזה חשוב ביותר ששומעים אותו לפחות הכי הרבה מהדהד בתקשורת, שמירה על זכויות המיעוט. בדמוקרטיה הפרוצדורלית, הדמוקרטיה משרתת את הלאום. בדמוקרטיה המהותית, הדמוקרטיה משרתת את האנושות. מה שדוקטור גדי טאוב היה קורא לזה הנייחים מול הניידים. אלה שהם אה, אה, מחוברים בצורה פרטיוטית למדינה שבה הם נמצאים, לעומת אלה שהם אנשי העולם. לפחות כך הם רואים את עצמם. בדמוקרטיה פרוצדורלית החוק הוא ביטוי לרצון העם ובדמוקרטיה מהותית החוק מבטא, מבטא, סליחה, החוק מבטא צדק אוניברסלי. או במילים אחרות הדמוקרטיה הפורמלית מדברת על פרוצדורה, תהליכי בחירות, כן צריכים לבח... ללכת לבחירות לפחות פעם בארבע שנים, בישראל זה יותר דומה לארבע פעמים בשנה. יש לנו שלטון חוק, הפרדת רשויות, מנגנון שבו אנחנו קובעים איך המדינה צריכה לפעול וכדומה. ולעומת זאת בדמוקרטיה מהותית העיקר זה אורך החיים, תרבות החיים, לשים את האדם כערך מרכזי וכן הלאה. ואז נשאלת השאלה, אז איך אני יודע אם מדינה מסוימת היא דמוקרטית או לא? למשל אני רוצה לבדוק האם ישראל היא מדינה דמוקרטית. אז אם היו שואלים אותי אם ישראל דמוקרטית במובן הפורמלי, זו שאלה מאוד מאוד קלה. בחירות יש, הפרדת רשויות יש וכן הלאה וכן הלאה. כמובן אפשר לבקר את המנגנון ולהגיד אולי יש לנו יותר מדי מערכות בחירות, אולי יש התערבות של רשות כזו ברשות אחרת ואפשר לדבר על זה. אבל במובן הפורמלי היבש קל מאוד לראות שישראל היא מדינה דמוקרטית. מה לגבי המובן המהותי? איך בודקים באופן מהותי אם מדינה היא דמוקרטית או לא? התשובה היא שבודקים את כמות החופש שיש לאנשים בתוך המדינה. אפשר כמובן לעשות סקר כמה אתה מרגיש שהמדינה היא דמוקרטית ואני לא מזלזל בתחושות של אנשים אבל הדרך המקובלת בעולם זה לבדוק את כמות החירות שיש לאזרחים. אז אם נסתכל על גופים שונים בעולם שבודקים את מדד הדמוקרטיה בישראל, למשל יש גוף שנקרא Freedom House, אז Freedom House מסתכל על ישראל בתור מדינה חופשייה, דמוקרטית. יש כאן משהו מעניין שבמתח בין חירות לשוויון, חירות בדרך כלל זה ערך שיותר מזוהה עם הימין, בזמן ששוויון מזוהה יותר עם השמאל. אמרנו שפרוצדורלית יותר מזוהה עם הימין ומהותית יותר מזוהה עם השמאל, אבל כדי לבדוק את המהותית, אני משתמש בערך שיותר שייך לימין. זה ככה כאנקדוטה. אז אני בודק את מדד החירות בישראל ומסתבר שישראל היא מדינה מאוד מאוד חופשית. יש דברים שפוגעים בדמוקרטיה בישראל, בעיקר נושאים של זכויות הפרט כמו נישואין, גירושין וקבורה, אבל מלבד הדברים האלה, ישראל נחשבת כמדינה חופשית לחלוטין, הדירוג שלה הוא דירוג חיובי וגבוה מאוד. זה רק דוגמה אחת לאתר אחד מבני רבים, The Economist, יש לו דירוג של דמוקרטיות בעולם, ואפשר לראות שישראל בעלייה מתמדת, אם בשנת 2006, ישראל קיבלה דירוג של 7.28 בסולם של מ-1 עד 10. 7 אגב זה כבר מדינה דמוקרטית, זאת אומרת זה, זה דבר חיובי מאוד להיות 7 ומעלה. היום ישראל נמצאת על 7.79, או לכל הפחות הנתונים האחרונים 7.79, ובגדול יש גרף של עלייה מתמדת בעשור האחרון, ב-12-12 שנים האחרונות, יש עלייה מתמדת של מדד הדמוקרטיה בישראל. רק כדי שנבין איפה אנחנו ממקומים בעולם, אם ישראל ב-2017 קיבלה ציון של 7.79, צרפת הייתה על 7.8, ארה״ב הייתה על 7.9, בלגיה הייתה על 7.78, זאת אומרת, אנחנו בסך הכל בחברה טובה, כדי שנקבל את זה עם פרופורציות של אחרים, אפגניסטן, כן, מקום שאנחנו יודעים שאין בו דמוקרטיה, יש להם דירוג של 2.5. אז בסך הכל אפשר לומר שגם במובן הפרוצדורלי וגם במובן המהותי, קל לראות שישראל היא מדינה דמוקרטית, ולמרות שיש כאלה שחושבים שישראל היא כמו הדמות קני מסף פארק שכל פעם מתה מחדש, הדמוקרטיה בישראל דווקא נמצאת בעלייה מתמדת ובמקום מאוד מאוד חיובי ביחס לעולם. אז זה נכון, דמוקרטיה זה לא רק הכרעת הרוב, דמוקרטיה היא גם זכויות המיעוט. זה נכון. אם בכיתה כלשהי יש תשעה אנשים והם מצביעים שאסור לג'ינג'ים לשבת ורק אחד, הג'ינג'י, הוא מצביע שמותר. אז נכון שיש כאן הכרעת הרוב אבל זה מרגיש לנו בבטן לא דמוקרטי. וזה בעצם מה שהטענה של השמאל בדרך כלל לגבי דמוקרטיה אומרת חבר'ה זה לא רק הכרעת הרוב. וזו טענה נכונה. במילים אחרות אפשר להגיד שאנחנו לא רוצים שתהיה אפליה קולקטיבית במדינה דמוקרטית. אבל זה לא אומר שאסור לרוב להחליט נגד הרצון של המיעוט. אז זו שאלה חשובה ומעניינת וצריך לראות איך פותרים את זה. איך אני מאזן בין הכרעת הרוב ושמירה על זכויות המיעוט. כי ראיתי שאני יכול להיות דמוקרטי במובן הפרוצדורלי ואני דמוקרטי גם בערכים במובן של חירות הפרט, אבל בכל זאת אני רוצה לראות איך אני מאזן בין, בין כל הערכים האלה. אז קודם כל צריך להבין מה זה אומר מיעוט. בדרך כלל כשאנשים חושבים על מיעוט חושבים על קבוצה. שהיא קטנה לעומת הרוב, בכל מיני מאפיינים שהם גופניים או תרבותיים או בכל מה שקשור לדת, גזע ומין, והם שונים משאר החברה או מרוב החברה. אבל מי שמתייחס למיעוט רק בצורה הזו, ממש מפספס את הנקודה. כי מיעוט זה לא רק ערבים או נשים, אגב נשים דווקא מבחינה מספרית בישראל הם רוב, אבל יודע, נתפסים כקבוצת מיעוט. מיעוט זה לא רק מי שנראה אחרת, מיעוט, מיעוט זה גם מי שחושב אחרת. למעשה כל פעם שמתקיימת הצבעה בכנסת והיא נגד הדעה שלי אז אני נמצא בקבוצת המיעוט. אז זה נכון שדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב. האבות המייסדים של אמריקה חששו בדיוק מהסיבה הזו משלטון של דמוקרטיה. הם אמרו מה זה דמוקרטיה? זה שני זאבים וכבש מחליטים מה אוכלים לארוחת ערב. הנה החלטה דמוקרטית אבל זה מאוד מבאס שאתה הכבש. הם הבינו שמי שנחשב רוב היום יכול להיות מיעוט מחר, כי רוב זה גם דבר שהוא זמני והוא משתנה, וגם צריך להבין איך אני מגדיר רוב, האם הרוב הוא רק מגדרי, האם הרוב הוא אתני, האם הרוב הוא של דעה, וכדי לשמור על זכויות המיעוט, צריך לזכור שכל אחד יכול למצוא את עצמו בתור המיעוט. זה האיזון ששומר על הדמוקרטיה דמוקרטית, והדרך לשמור על המיעוט, מתחילה בזה שמסתכלים על בני אדם דווקא בתור פרטים ולא בתור קבוצה, זאת אומרת צריך לשמור על חירויות הפרט, מותר לרוב להחליט, להחליט נגד המיעוט, כל פעם שמתקבלת החלטה זאת תהיה החלטה של הרוב נגד המיעוט, זה ככה זה עובד בדמוקרטיה, אבל אסור לפגוע בחירויות הפרט, אלא אם כמובן מדובר באיזושהי פעולה זמנית או עקרונות כאלה שבהם מותר לפגוע, עכשיו צריך גם לדבר על מתי מותר לפגוע, בדיוק הדיון הזה זה דיון שניהלו האבות המייסדים של אמריקה, אפשר לקרוא את זה בכתבי הפדרליסט שלהם. יש חשש מצד אחד של הכרעת הרוב, שיהיה לי כאן עריצות הרוב, ויש לי חשש של עריצות המיעוט, שזה פשוט עריצות. וכדי לדעת איך אני מאזן בין השניים, הם יצרו מנגנונים פרוצדורליים. הפרוצדורה הזו שגורמת לי לא לעשות את זה. איך? באמריקה היה להם פתרון פשוט, או לא כזה פשוט, אבל היה להם פתרון שפשוט לי לומר אותו, חוקה. הם כתבו חוקה, ששם הם כתבו את כל ההגבלות. שיש לממשלה, לקונגרס, לנשיא, כלפי האזרח. מי שאומר שדמוקרטיה זה לא רק הכרעת הרוב, הוא לא טועה, אבל צריך לראות שמשתמשים בזה כשזה מגן ולא כשזה חרב. מכיוון שתמיד כשיקבלו החלטה כלשהי, ההחלטה הזאת תתקבל על ידי הרוב, ויהיה מיעוט לדבר הזה. צריך להבין שאני כאזרח, יש לי זכויות מסוימות שאסור למדינה לקחת ממני. ואם המדינה שומרת לי על זכויות הפרט, אז גם אם פוגעים בי, במובן מסוים בגלל שהם מקבלים החלטה שהיא נגד הרצון שלי, זה בסדר. זו פגיעה שהיא מותרת. זה מותר לרוב להכריע כנגד המיעוט בדברים מסוימים, ואז אני פחות מוטרד אם אני מגזע, דת או לאום אחרים, זה לא, זה לא רלוונטי מבחינתי, כי זה לא ה-issue. ואז אין שום בעיה שהרוב מחליט בניגוד לרצון של המיעוט. זה לא הפרה של כלי המשחק, זה בדיוק הרעיון הדמוקרטי. כשאנשים אומרים שדמוקרטיה זה גם ערכים, אז יש איזשהו חשש שעולה. מי קובע מהם מה הערכים האלה? מי מחליט עבורי מהם מה הערכים האלה? לכן אני בהחלט חושב שדמוקרטיה צריכה להיות בראש ובראשונה נושא פרוצדורלי. בתוך הפרוצדורה, אפשר אחרי זה לקבוע מה עושים כשיש התנגשויות, זאת אומרת אנחנו צריכים כחברה לקבל את כלל ההכרעה, איך אני מכריע כשיש לי חוסר הסכמה. מה אני עושה בדיוק כשאני מגיע לנקודה הזו שיש לי ערכים שהם מתנגשים. עכשיו זה לא שבחוקה האמריקאית אין להם נושאים שהם ערכיים, הוסיפו את מה שנקרא The Bill of Rights, מגילת הזכויות, עשרת התיקונים הראשונים של החוקה האמריקאית באמת נוגעים בנושאים שהם ערכיים. אבל גם שם הם עשו את זה בצורה כזו, שאומר, שמנסה לאזן בין האזרח למדינה, בין המדינה לבין הפדרל, האמריקאי בעצם ארצות הברית, כן, ויש פדרציה שמאגדת את כולם. לצערי השיח הזה פחות קיים בישראל, ולכן כל פעם נשאלת אותה שאלה, מה יקרה אם הכנסת תחליט שצריך להרוג את כל הג'ינג'ים? מי יכול למנוע ולהגן על הג'ינג'ים? אז האמת היא, האמת המצערת היא, זה שאם כל העם יחליט שצריך להרוג את הג'ינג'ים, אז אף אחד לא יוכל למנוע את זה. מכיוון שזה אומר שכל העם כבר באמת לא דמוקרטי. וכדי למנוע את הדבר הזה לפני שזה מגיע לסיטואציה כזו, צריך להחליט שלא הורגים אנשים בגלל צבע השיער שלהם. עכשיו תיקחו את הכלל הזה ותרחיבו אותו לכל המקרים האחרים שאפשר לחשוב עליהם, שבהם מישהו ייפגע בגלל גזע, דת, מין וכן הלאה וכן הלאה. מה שאותי תמיד מדהים זה שיש אנשים שיותר סומכים על בית המשפט העליון לצורך העניין, שהוא לא ישתמש בכוח שלו לרע. אני לא יודע למה לא חוששים אף פעם שבית המשפט העליון יאמר שצריך להרוג את כל הג'ינג'ים. בכל מקרה לסיכום, דמוקרטיה הפירוש המילולי הוא שלטון העם. בישראל מתייחסים לזה בצורה כאילו שהיא שייכת לימין ולשמאל, זה לא שהשמאל נגד פרוצדורה או שימין נגד ערכים, אבל בחלוקה גסה. הימין מסתכל על דמוקרטיה במובן יותר פרוצדורלי, השמאל מסתכל על דמוקרטיה יותר במובן מהותי. אם אני ארצה לבחון את ישראל האם היא דמוקרטית, מאוד קל לי בשאלה הפרוצדורלית, במובן המהותי אני צריך לבדוק כמה חירות יש לפרט בישראל, ואני מגלה שעל פי מדדים אובייקטיביים בינלאומיים, לא תומכי ישראל אדירים במיוחד, אלא על פי מדדים אובייקטיביים, הדמוקרטיה בישראל משגשגת ובעלייה תמידית. וניסיתי להסביר שאיך הם עושים את זה, הם בודקים את חירויות הפרט, בדיוק מה שהאבות המייסדים של אמריקה ניסו לעשות כשהם הקימו את האומה החדשה של ארה״ב של אמריקה, הם אמרו איך אנחנו נאזן בין הרצון של האזרח לבין הכרעת הרוב, לבין זכויות המיעוט וכן הלאה וכן הלאה, והפתרון היה מערכת של איזונים ובלמים, למרות שזה תרגום שגוי, עדיף לומר בדיקות ואיזונים, checks and balances זה בדיקות ואיזונים. ועל ידי מערכת פרוצדורלית שמאזנת בין הכוחות, אם היא כתובה כחוקה זה כמובן יותר קל, אני יודע מה הנורמות הבסיסיות ביותר של החברה, ובהן אסור לפגוע. ומשהו נוסף שחשוב להדגיש זה שבאמת יש אמת בחשש שיהיה לי רוב אקראי. החשש שלי זה לא מהמחוקק כמוסד, אלא מהמחוקק שהגיע לשלטון במקרה. זאת אומרת, אם נוצר לי במקרה רוב, שיש לו אינטרס רק אחד לפעול נגד קבוצה מסוימת, זו באמת סכנה. אבל אם יש לי ערך נורמטיבי לפני כן, שאני קובע בפרוצדורה שלי שאני לא פוגע בצורה כזו, אז אין לי שום חשש. תודה רבה, מקווה שנהנתם. בפעם הבאה נדבר על ההבדל בין תפיסה שמרנית לתפיסה פרוגרסיבית. להתראות.